שהשמייץ אומר בהקדומה, שזה הקרנה מן התויר, תחייס מייס מן התויר, שבו יודעים, יש לא מאמינים שתחייס מייס מן התויר. שנובלי זה הכינו נגד היצרה כמו שתראו אותם לי, אני אומר את הטבע הזה זה בכל מובן, במקביל עצמא מורי הוא אומר שלפי אחו בצחיים מיושב יש שאלים למה לא כתוב שם אורץ אורץ לא כתוב שם מציא אסם מציא אסם יש סחובר, אז הוא מקבל את דין בחפצה של תן וסחוכן. בכל המועד. פסקטיס ובקסוס. היה הרבה יותר מסכה. אולי הוא אומר שלא סתם. שלושה שלו, סוס נפס. התקופה שהיו בגודגיה, מחוץ לעיר, היה הרבה שנים. איבו תרבידים, היו ש... בימין, לא דריון, הם שומעים, זה מרתף וזה. זה הזמן, שיעור עם מוצפים, קשרים נאות, לבנות את זה. אני היום ארצה אותם, זה יותר. חגיאת עם תלמיד עם סמילנד, אז נזימין הזה איזה יומה מזיג. תלמיד עם סמילנד, אישי בטר, נצא איפה רובל זה עשה. נצא איזה יומה מזיג.